יום שני, מסע מים אל ים, יציאה מיישוב קורנית. יוצאים לדרך, יום טוב לכולם. הכביש הקרוב אלינו, לאוהבי המפות, יש פה מפת סימון שבילים שאני שנים משתמש בה. מה שתעזור לכם להבין זה את המרחב. יואב, אתה יושב פה או עומד מאחוריי? תבחר. שב פה, שב. כי אני מפחד מהקרבה לאוזנייה, זה עושה רעשים לפעמים. אז ככה, מה? אני אגיד, סתן השוואי, הכל טוב. אתם רואים כאן את הציר, מי שלא רואה, שיקח חברה ויקחו טיפה אחורה, או שנצלם לכם בקבוצה. משהו מנהלתי חשוב, עמית. מי שישר... בוקר טוב לטען ולאברהמי שהצטרפו אלינו. רוזי כהן, ברוכה הבאה. חשוב לי לדעת, באמת עכשיו, חבר'ה ישנו אצל אשחר, אצל יצחק, אצל יצחקי, מי כן ישן באוהל פנים או אוהל פנות, לא ביחד, כן? אני צריך לדעת כמה ישנו היום בלילה. רובם פה היו איתנו אתמול, אני מניח שיש כמה שהצטרפו. טוב, בעצם בוא נתחיל עם ענייני מנהלה שלי. היום זה יום יותר קשה מאתמול, הקילומטראז' הוא אותו קילומטראז' באזור ה-20 ומשהו. ענייני האפליקציות, בואו נשמור את זה לסוף היום, כמה יצא לי, כמה יצא לכם, נעשה תחרות, נראה מי ינצח. ועליות, יש לנו עלייה, עלייה עכשיו לכפר אנחנו נחסוך בזכות איש נחמד שעומד פה לידי. אנחנו נעלה להר עצמון, נעלה להר קנה, ונעלה לאבטליון מחירבת, מהכפר הקטן הבדואי, מסלחית, שזה כבר למטה פיקה. אפשר לקפוץ? אפשר לקפוץ. מי שרוצה לקפוץ, יכול לדלג על הר עצמון. כשנגיע לעינות אובליים, אתם תראו את נקודת הפיצול בדרך לעינות אובליים. אני אראה לכם בדיוק את השביל שהולך ליוטפת, ותוכלו לחכות לנו ביוטפת, כולל הפסקה קלה במקום נחמד שנקרא מבוא יוטפת או משהו כזה, יש שם קפה וזה. מי שרוצה קפה שחור יכול לעלות איתי לפסגת הר עצמון, שזה כולם, כן? עכשיו, מי שבוחר לא להיות עם כולם, זה אחלה, אבל שידע לחבור אלינו. מה אנחנו עושים היום? אנחנו יוצאים מהכפר, יצאנו מקורנית, ירדנו לקאוקב אבו אל היג'ה, שזה כפר שתכף נשמע פה ממוחמד, מוחמד או מחמוד? מוחמד מנצור, שעומד פה לידי, יספר לנו כמה מילים על הכפר, ואנחנו נרד לנחל אבליים שנמצא בינינו לבין הר עצמון. נעלה להר עצמון, נרד מהר עצמון לנחל יוטפת, למבואות של נחל יוטפת למעשה. נעלה לתל, סיור קצר על תל יוטפת, אני לא הולך לעשות סיור מקיף בתל יוטפת, אין לי זמן לזה היום, תעשו את זה בסיור אחר, אנחנו צריכים לרוץ, כן? אנחנו חולפים על פני יוטפת. יש ביוטיוב של עמיתים. מה? יש בסילובוס של ראובן פורט, יש בסילובוס בטח בהמשך השנים הקרובות, יש כבר סרטון מוכן של אברהם מחכה לכם ביוטיוב, תוכלו לראות הדרכה שלמה ביוטפת עם ראובן בן פורט, רכז המדריכים שלנו במרכז סיור ולימוד גליל, עשה הדרכה של העמיתים. ואז אנחנו עולים לכיוון הר קנה שנמצא כבר אחרי הר השעבי. יש שם פינת הנצחה, מקום לינה לזכרו של עידו גרבובסקי, בן המושב, או יוטפת או אבטליון, אני לא זוכר מאיפה, שנהרג באחד הקרבות ועשו לפינו לזכרו, נעבור שם. ואז אנחנו עולים להר קנה, יורדים עד לבקעת בית נטופה, תתכוננו, ירידה של בערך 400 מטר בגובה, ואז עולים חזרה באזור ה-200, עד לאבטליון. מאבטליון עוד קצת עלייה, כלומר, ה-200 זה סך הכל. אחרי אבטליון עוד קצת עלייה, ואז יורדים בשביל הפר שיורד לעין נטופה, למעיין הנחמד, המעיין היחיד של בקעת בית נטופה, ומסיימים בכפר עיר, אילבון, לא בכפר, בכפר אילבון. זה התוכנית להיום. מעיין מוביל לי שם, לא? מה? מעיין מוביל. מעיין תמיד מוביל. מוחמד, שפגשנו פה, גם אמר לי איך אנחנו חוסכים את העלייה לכפר ובעצם מקלים על עצמנו קצת ונקיף את המקם מצפון. מה שאני צריך שתספר לי זה כמה מילים על הכפר עצמו.
כל מה שאני יודע, לא מה שאתם רוצים. לא, לא. אתה, אני אגיד לך מה אתה צריך לספר. לא, הנה, הנה הוא מתחיל להפקיר אותי מההתחלה. אתה תספר את כל הסיפור לפי התורה. לא, חלק טובה, מה קשור? אני רוצה את הסיפור. הכוונה שלי, מה שאתה יודע עליו, תספר. אני רוצה את הסיפור עליו, על אבו אליעזר. אני מבקש צו הגנה. אגדה על אבו, אגדה סיפור של אבו אליעזר, זה הכל. בדיוק. שוקרני לך. יאללה. והכפר עצמו. אני מוחמד מנצור, להצלחות אני מכור וקאוקב אבו אליעזר. זה כפר שוותיק מאז השנים של סלאח א-דין אליובי, נקרא קאוקב בגלל שזהו כוכב בעברית, מעל הכפרים שמתחת מול הים. כוכב זה נקרא כוכב, ואבו אליעזר זה בגלל החייל שהיה של סלאח א-דין אליובי, שהגיע בזמן שבטחו את פלסטין, איך יקראו לה, לא יודע. העיקר שנגיע ליעד ונבין מה הסיפור. היה חייל שקוראים לו חוסם א-דין אליובי, שחלה פה ונפטר, והיו קוראים לו אבו אליעזר בגלל שהוא היה חרוץ כזה במלחמות. היה לו חלק באזור הזה, לפי דעתי חיפה עד הערים של חטין. זה הגוש שלו שהיה, והוא חלה פה, לא נרצח. מקורונה. לא קורונה, מהשקרים של האנשים. ומה הסיפור עליו, שמה היה הסגולה שלו, היה מיוחד? כן, שהוא אבו אליעזר הזה, לא יודע, אין לי את השפה החזקה בעברית, אבל אני יכול להסביר איך שאני יכול. היה לו ניס שאלוהים שולח לאנשים, שהוא היה נכנס למלחמה, היה לו רוח, נפש, שהרצון שלו היה נוכח בשטח. וחלה פה והוא נגמר פה, לא נרצח. ומאז מאמינים האנשים, כאילו הדתיים אצל האסלאם, שיש לו יכולות מיוחדות. אבל לפי הדת, אצלנו, מי שיש לו יכולות זה אלוהים, לא אנשים שהולכים על הרגליים. בגלל זה, אחרי שהיה פה, נקרא אז קאוקב אבו אליעזר. מה זה אליעזר? מה הקאוקב שלו? כאן, אנחנו נעבור לאן. הנה, זה בית מקברות, בזלמי. אני יכול להכניס אתכם כי משפצים את זה, וזה נראה ממש מקום יפה. קודם כל, יש לנו היום 20 ומשהו קילומטר הליכה, אז אנחנו מזדרזים, אבל... לא, אני נותן לך עוד 2 קילומטר. אמן. חסכת לי כאן. אבל אני אוסיף משהו אחד. אחד הסיפור... מה זה אליעזר? אבו אליעזר, אליעזר זה... מה התרגום של אליעזר? הנה, אני יכול להסביר לך בשפה שאני יכול להסביר אותה. בעברית? זה שבן אדם אני יכול להגיד, מוחמד מנצור החרוץ. חרוץ. זה עם ההצלחות. או האמיץ. אמיץ. חרוץ, לא חרוץ, יותר כאילו נכנס ולא חושב מה שיש אחורה. אז ככה, אחד הסיפורים המעניינים על אבו אליעזר הזה, שהוא מגיע למעיין למטה ליהנות אבליים, והלוחמים שלו אומרים, זה אולי אתה לא מכיר, והלוחמים שאיתו אומרים לסלאח א-דין, מגיעה איזו אישה זקנה, רוצה לשתות מהמים, אומרים לה, לא, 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 את לא שותה מהמים. ואדון אבו אליעזר הזה אומר, נראה לכם, הוא לוקח את כולם ומעמיד אותם בכניסה למעיין, אולי אף אחד לא שותה. מגיעה האישה, שותה מהמים, עכשיו אתם יכולים לשתות, כן? והוא התברך למעשה כדמות שאנשים באים להתפלל על קברו בגלל הצדיקות שלו והטוב לב שהיה לו. זה המקם אבו אליעזר, הכפר, כפר שבבסיס שלו הוא בדואי, נכון? לא, פלאחים. לא, פלאחים? אילו, איך ש... בדואי בדא... איך אומרים? בדאווי. לא. פלאחים אתה אומר, סבבה. כמו נדב, נדב שבא ממקומות אחרים, לא... נבל. כן, נבל. יפה. כמו נוודים. כן, כאילו, יש משפחה שהמקור שלה יהודים אצלנו בכפור. שהם היו גרים באיפה יודפת, שהמערות שם. הסבא שלהם עבר, רק סבא שלהם, כאילו אחד מהאחים שהיו שם, עבר לפה, ויש משפחה שאנחנו קוראים לה... בכינוי שלהם שהיו יהודים לפני. יהודי. לא, קרקר. בזמן שהוא עבר הוא עוד היה פורה? השם הקדום של הכפר, הקאוקב הזה, משמר יישוב יהודי שהיה כאן, שנקרא כוכבה. אתה יודע, אנחנו לא יודעים עליו הרבה, הוא מופיע במקורות פעם, פעמיים, לא יותר מזה. מועצה מקומית היום,
עד שנות ה-80 התחיל כיישוב בתוך מועצה אזורית מסגב. ברגע שהוא גדל משמעותית, בין השאר ברור לי, בגלל הקרבה למקום הזה, אז הוא קיבל את השם, הוא קיבל את הרשות המקומית משלו. עד לפני כמה שנים היו נוסעים פה בכביש, עולים באיזה שבילון קטן למקם. היום יש פה הסדרה. חושבים שזה טיילת בכלל, לא בכלל. כן, היום יש פה הסדרה יפה, טיילת יפה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו קצרים בזמן, אין לנו זמן. אנחנו הולכים, עולים למקם, לראות מי שרוצה, יכול להיכנס פנימה, אין שום בעיה להיכנס. הייתי שבוע שעבר, נבדוק, הדלת נראית נעולה. משלמים נכנסים. הלאה, סליקה. הדלת שחקת אותה נעולה, אם אתם רוצים תיכנסו, ואז אנחנו יורדים, ומוחמד יראה לנו, אנחנו מקיפים את המקם מצפון, זה יחסוך לנו את העלייה לתוך הכפר ואת הירידה, יחסוך איזה קילומטר וחצי. מה הקשר? מה? למה יחסוך? כי מפה יותר יפה. אני אגיד לך למה יחסוך. פה יש מניינים שם יצא. יואב, מספיק לי שאלות. די, נתחיל ללכת. נתחיל ללכת. די. המקם. פעם אחת להסביר למי שלא יודע, אני אשאר לכם אולי אם אני אזכור איזשהו פלייר יפה כזה שבו מסבירים את כל הסימונים. לפני לא מעט שנים התחילו בתופעה, לא, אני לא צריך. לפני לא מעט שנים התחילו בתופעה של שבילים כאלה ואחרים שהם לא שבילים בצבע לבן ירוק לבן או לבן אדום לבן וכנל שחור וכחול, אלא שלושה צבעים. הראשון כמובן שביל ישראל, כתום, כחול, לבן, וכולם יודעים לדקלם, כתום זה מדבר, כחול זה מרכז ים, לבן זה חרמון, יופי. ואז קם לפתע שביל חדש, שביל גולן. מה הצבעים שלו? ירוק, כחול, לבן. ומה הצבעים של שביל? כסובב כנרת? סגול, כחול או סגול, ירוק, לבן, לא זוכר. ואז פתאום גם נהיה שביל ישראל. שביל ישראל שאלו את עצמם, מה הצבעים שלנו? חום מסמן את השדות, ירוק מסמן את השדות כשהם פורחים, התחילו להמציא עוד צבעים, סגול, ירוק ועוד משהו. זה קיבוצים? שביל סובב ישראל. שביל סובב ישראל. ואז קם שביל גליל תחתון, שיצחק ואני זכינו להיות שותפים בהתחלה של ההנאה של הדבר הזה, ושאלו את עצמם מאיזה צבעים נבחר, ואז כבר בשלב הזה, בין השאר היו עוד כמה שבילים אזורים כאלה, החברה להגנת הטבע אמרה חלס, התחלנו לבלבל את האנשים. מעכשיו אין יותר שלושה צבעים מבלבלים. מה שיש, יש. זה שלושה. מים לים, לא מים לים, סליחה, שביל ישראל, סובב כנרת ושביל גולן. כל השאר יקבלו את העיגול הכתום או את העיגול הסגול אם הם רוכבים על שביל קיים, כמו שתראו פה על העמוד, שביל אדום עם נקודה כתומה בצד ומעליו הסימון של שביל הסנהדרין, או שאם אין שביל ואמצע את השביל אז לבן כתום לבן או לבן סגול לבן. אין הבדל בין כתום לסגול, שניהם שבילים אזוריים. הסיבה שעשו כתום או סגול זה כי לפעמים שביל הבשורה נפגש עם שביל סובב גליל תחתון שנפגש בנקודה אחרת עם מה עוד יש שם באזור? שביל צופה כנרת, שביל סובב כנרת, על כל מיני שבילים, ולכן נתנו שני צבעים, כי הרבה פעמים יש מפגשים של שני שבילים אזוריים. זה הסיפור. שביל מים אל ים מסומן בנקודה סגולה לכל אורכו, בסובב כנרת הוא פוגש שביל סובב אחר שמסומן בכתום לכל אורכו, אז צריך מפגשים. עכשיו, דבר אחרון, הסימון לדוגמה של שביל הסנהדרין הוא בדיוק העניין הזה, שאסור לרשות העתיקות שביל הסנהדרין לסמן כחול אדום ירוק, כי החליטו שאסור. אז הם המציאו להם איזשהו סימון של שלושה חיצים כלפי מעלה בצבע כחול, שלושה חיצים ירוקים, באמצע נקודה אדומה, ובלי קשר לזה
לאורך שביל הסנהדרין אתם אמורים לראות או לבן כתום לבן או נקודה כתומה על גבי השביל עצמו, בסדר? רגע, אז מה זה שביל גליל תחתון? שביל סובב גליל זה סיפור אחר, מקיף את כל שטח מועצה אזורית גליל תחתון, לא קשור לכאן. מה? רואים אותו? לא, כתום. הוא מסומן לשטח בכתום. עכשיו, מה זה לבן שקוף לבן? אם אתם, ראינו את זה אתמול במערת שכניה, שביל שהוא עד 100 מטר בשטח, מסומן בלבן שקוף לבן. הסיבה היא שהוא כל כך קטן שאי אפשר לסמן אותו במפה. ולכן, מה? דרך ללא מוצא. לפעמים יקן מעגלי של 50 מטר. ולכן מסמנים אותו בשטח בשקוף, שהרעיון שלו הוא הכוונה לנקודת עניין שקרובה מאוד לנקודה שבה אתה הולך. יש מערה, יש בור מעניין, יש גת מעניינת. על שביל ישראל ליד ציפורי, אתה הולך שם למעלה מאזור גבעות ריש לקיש, מתחיל ללכת לכיוון המוביל, פתאום יש שביל שקוף שמאלה. פספסת, אז פספסת גת מאוד יפה שנמצאת שם, אבל היא 100 מטר מהדרך, זה הכלל. זהו, אנחנו ממשיכים ליהנות אבליים, ומי שרוצה לקצר, לשנות, על דעתו האישית בלבד. אין אבליים. נחל אבליים. תודה. מתי אני יכול מה? מה, אתה רואה סלמנדרה? כן. ברצינות, איפה? כן, כן. רואה? לא, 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 לא. עם צבעים? לא. בצבעים זה לא... סלמנדרה יש לו צבעים, סלמנדרה יש לו צבעים. היא אומרת, אני הסלמנדרה, יש לי צבעים, אתה בא לטרוף את זה. אחרי שירדנו מהר עצמון, אנשים התחילו לעלות כבר ליוטפת. והר עצמון, אנשים עדיין ירוגים פה. אתם רואים את הקולות שלהם משם. הר עצמון שירדנו ממנו. זה הר עצמון, שומעים את הקולות של האנשים. עוד פעם מעלה על יוטפה. על מורדותיה של העיר הקדומה יוטפת, ויש לומר יוטבת. ומאיפה היוטבת הפך ליוטפת? פשוט מאוד, סבתא. למה לא אומרים סבתא? כי קשה להגיד סבתא, נכון? אז נהיה סבתא יוטבת, סליחה, נהייתה ביוונית כבר יוטה פטה, שהתגלגלה ונהייתה, לא באמת, ברומאית, יוטה פטה, שהתגלגלה ונהייתה יוד-ות, יוד-פת, כן? זה שיבוש. השם המקורי הוא יוטבת כמו יוטבתה, ללשון הטבה, ללשון עוד כמה דברים שתרצו, אבל על השורש הזה של טוב וגדול. בקצרה, בואו נתחבר טיפה לתיאורים של יוסף בן מתתיהו. אז יוספוס אומר ככה, כן. העיר יודפת יושבת ברובה על רמה גבוהה ותלולה מאוד, והיא מוקפת משלוש רוחותיה בעמקים עמוקים שאין להם סוף. אדם המנסה לזכור את התהום מיד תוקף את אותו סחרחורת. יש לציין שכשעומדים ליד הבית בד היפה, שלא נעבור בו כי אין לנו זמן ותגיעו ליודפת בפעם אחרת, אתם תראו תאומות, נקרא להם סוג של תאומות אין חקר, כן? זאת אומרת, באמת, יש שם חתיכת מצוק. הוא קצת הגזים. תמיד, מה הקשר? תמיד הוא הגזים.
לא, אני צוחק. בסדר, יוספוס אהב להגזים, זה נכון. הוא כתב את ההיסטוריה. הוא לא סיפר לנו את ההיסטוריה, הוא כתב אותה. אפשר לגשת לעיר רק מצד צפון, שם היא יושבת לצל ההר המשתפע ויורד. אבל יוסף כלל אף את הצד הזה בתוך חומתו מצפון, בשעה שביצר את העיר, כדי למנוע מהאויב לכבוש את ראש ההר שחלש עליה. החומה של יוספוס כוללת חלק מהצד הצפוני של העיר. חבר'ה, בואו, אני אנסה לעשות את זה קצר והרעשים מפריעים. יוספוס, מה? עכשיו, מצפון. יוסף בן מתתיהו, טוב, אני אנסה להתערם, זה קשה לי. יואב, שקט! יוסף בן מתתיהו מגיע מירושלים, בן למשפחת כהנים, מאוד חשובה, כיאה לפוליטיקה הישראלית, הוא לא ידע כלום על הצבא, אבל הוא בא להיות מפקד הגליל, כי הוא ממשפחת אצולה. והוא מגיע לגליל, והוא הופך להיות ה... חבר'ה, עם כל ה... בליס, בבקשה, זה מטריף אותי. תאכלו, זה בסדר, אבל תפסיקו לעשות נשנושים מאחד לשני, זה, פליז, קשה לי עם זה. אני מנסה להיות ממוקד ויש לנו מטרה להגיע, אל תצרם אותי כשאני מדבר שטויות, מגיע לחמש וחצי, שש לשם. ואת זה תוריד מהעריכה, אברהם. תעזרו לי, יש לנו אתגר, הוא לא פשוט. כן, יוסף בן מתתיהו מגיע לגליל והופך להיות מפקד המרד בגליל. אתמול ראיתי את הסרט אגדת חורבן, תודה לעמי, תודה לאשתי, ישבנו ביחד, ראינו את הסרט אגדת חורבן. נחמד, יפה, אבל נתן לי עוד כמה סגירות מעניינות, כמו, לא חשוב. עכשיו, לא חשוב, המקום הזה הוא בעצם המקום הראשון בגליל שחטף את האש של הרומאים בכל הכוח. קבול זה נחמד, קסטיוס גלוס וזה, אבל כשאספסיאנוס מגיע עם כל הצבא שלו ותוקף את יודפת במאי 67, זה כבר וואחד מצור. וזה לוקח 47 ימים שיודפת נמצא תחת מצור וחודש וחצי. יוספוס מגזים כהרגלו, אבל מה שכן אנחנו יודעים לומר זה ש... בואו נדלג טיפה. אספסיאנוס מגיע עם כל הצבא שלו, אני אומר את זה במילים שלי, כשהעריב היום הם מגיעים ליודפת, הוא מוביל את הצבא לצפונה של העיר, והכוונה שלו הייתה שיהודים יראו אותו ויתיראו. ומיד השפיע הדבר על היהודים, שאפילו אחד מהם לא העיז לצאת מהחומות. הרומאים מגיעים, מציבים טור אל מול יודפת, מתחילים לבנות סוללת מצור. בונים סוללת מצור בדיוק כמו מצדה מצפון, כי גם ככה הגישה משם יותר קלה. סוללה של מטרים על גבי מטרים עד למעלה, מעמיסים על הסוללה או מסיעים אל הסוללה את אל המצור. וכשנעבור כאן מהצד הזה אתם תראו את אותו שחזור של אל ניגוח שנוגח בחומה, וככה הם מגיעים למעלה, ואז ההתקפות הולכות ונשנות, כמו במצדה, כמו בגמלה, כמו בכל מקום, יש כל מיני סיפורים, נקרא להם טיפולוגים, כמו פה אין חנה ושיבת בניה כזה, אבל יש כל מיני סיפורים דומים, יש סיפור על מישהו שיוצא, תוקף אותם, חוזר בלילה, עניינים. קלאסי ליוספוס, אבל מה שיותר מעניין אותנו זה בעיקר מה קורה בסופה של יודפת. אני אספר טריק אחד מהטריקים של יוסף. יוספוס אומר לצבא, לחבר'ה שלו, תקשיבו. עכשיו יש פה קרב פסיכולוגי. יושב בחוץ אספסיאנוס, הוא יודע שאין לנו מעיין. הוא יודע שאין לנו מערכת מים סודית כמו במגידו ובחצור. והוא יודע שאנחנו בונים על בורות מים. אנחנו במאי, הוא יודע שאם הוא יטיש אותנו, בסוף נשבר כנראה כי יגמרו לנו המים. אנחנו נראה לו שלנו לא חסר מים. והוא טובל בגדים במים, הרבה הרבה בגדי אור כאלה במים, ותולה אותם על החומה לייבוש. כאילו הוא אומר, יוספוס מעלה, אספסיאנוס קטן עליי, אתה לא תגמור אותי עם מים, יש לי מפסיק מים. זה לא באמת עובד, כן? אבל לאורך זמן, למעשה יוסף בן מתתיהו מספר שמים לא היה חסר להם, ואוכל הם הסתדרו, אבל היה חסר להם מלח. לא יודע מה קשור עכשיו המלח. מה? חומר משמר. מה? מלח היה חסר להם. כן, נגמר המלח. בכל אופן, בוא נדלג לקראת סוף הסיפור. תראו, הסיפור פה הוא די מוכר, אבל בוא נחזור עליו בקצרה. כשיוסף מגיע לרגעי
הסוף של מצדה, של יודפת. אחרי שהרומאים כבר שוברים את מערך המצור ונכנסים פנימה, ועושים פה טבח נוראי בתושבים, ועדות, מאמר מוסגר, עדות לטבח הזה, יש באחד מבורות המים פה, בצד המזרחי, ויש שם גם אנדרטה שמזכירה את המקום, אני מתנצל שלא יש שם אנדרטה שמנציחה את זכרם, מצאו בור מים מלא בעצמות אדם שמתוארכות לאותה תקופה. ככל הנראה מה שקרה זה שאחרי שנגמר כאן המצור, והעיר הזאת קראה הברך בפני הרומאים בלית ברירה, כשכולם פה כמובן או נהרגים או הולכים בשבי, מישהו הגיע כמה חודשים אחרי, אולי שנה אחרי, אנחנו לא באמת יודעים, אסף שלל עצמות מכל הדבר הזה, כל התל הזה, אולי בני משפחה, משפחת מימין, משפחת כהנים, שישבה כאן ביופת, וריכז אותם בבור. וליד הבור הזה מצאו שני חרסים. על אחד מהם, לא שני אבנים, לא חרסים, על אחד מהם יש חריטה של סרטן, ועל השני יש מין ציור כזה של, כמו נקרא לזה מונומנט של קבר. והארכיאולוגים מחברים את זה לזה שברגעים האחרונים של יודפת, כשמבינים שאין סיכוי, יושב אדם וחורט סרטן, שזה המזל של החודש, חודש, אני חושב שזה יוצא אייר, מה? יולי. אייר סיוון, אוקיי. אני חושב שזה היה סיוון, או סיוון או תמוז, לא משנה, תמוז, נכון, נכון, התחילו את המצור במאי, סיימו ביולי, כן, חוד, מזל, חודש תמוז, סרטן זה תמוז, זה אמור להסתדר, ושם איזשהו ציור של קבר, כמו, כן, אנחנו כנראה הולכים למות בתמוז, ודבר נוסף, כשיוסף מבין שקלו כל הקיצים, הוא לוקח 40 איש אחרונים והם מתכנסים יחד באחד מבורות המים, ואז אומר להם יוספוס, אנחנו, כן, כמו הנאום אלעזר בן יאיר, אנחנו לא נשתעבד הרומאים, אנחנו נהרוג אחד את השני ובלבד שלא נשתעבד הרומאים, והם עושים רציחות של אחד רוצח את חברו ואז הבא בתור רוצח את הבא בתור. יש על זה כבר מחקר של מה הטכניקה שיוספוס נשתעבד בהחלט. לא, אז אני אומר, הוא ידע איך הוא באופן מתמטי סדרה חשבונית, נכון? כזו יותר מורכב. יוספוס היה ידע משהו. לא הבנתי מה הבעיה. מה? לא רצח, זה הריגה. לא, הוא ידע איך הוא רגע. אמרנו, רגע, פרשנויות אחר כך. הוא רצה לדחרון שלהגיע. הם עשו איזשהו גורל, בלי הראשון. הוא היה צריך בסך הכל לדאוג איפה הוא יושב ומי הראשון? נראה לי שהראשון זה יש מימינו ואז זה מסתדר, נכון? אוקיי, בקיצור, זה מורכב, אבל הוא ידע איך עושים את זה, כמו שהם ידעו מזלות הרבה יותר מאיתנו וידעו את ידיעת הארץ הרבה פעמים יותר טוב מאיתנו, גם את זה הוא ידע, הוא ידע איך הוא מגיע למצב שהוא יישאר אחד לפני האחרון, ואז הוא אומר לזה שיושב לידו, בחייאת! בואו נצא, נלך בשבי, נציל את העם היהודי, לא יודע מה, נמצא לו סיפורים, והם יוצאים והולכים בשבי הרומאים. אז יוספוס כידוע אחר כך מתחבר, מגיע למשרדיו של אספסיאנוס, אספסיאנוס אומר לו, נו, בוא תחזה לי מה הולך לקרות. ואומר לו, כמו קצת כמו רבן יוחנן בן זכאי, ואומר לו, מה? הוא אומר לו, אתה הולך להיות קיסר, זה מאוד דומה לסיפור של רבן יוחנן בן זכאי עם אספסיאנוס. וכך, כן, עם טיטוס, וככה בעצם הסיפור הזה כאן נגמר. לו היה לי זמן, הייתי לוקח אתכם לראות קצת מהיופי של המקום הזה, כי באמת יש פה הרבה מה לראות, אבל אני גיליתי עכשיו שחסר לי משהו נורא חשוב, ולכן אני לא זוכר אותו בעל פה, אבל יש קטע מאוד חזק. איזה בסה שאין לי פה את הפנקס שלי. יש קטע מאוד חזק של יצחק שלו, שבגדול מה שהוא מספר שם זה נקרא עיין ביוספוס, או משהו כזה, שבו הוא אומר שבלעדי יוספוס אין חומה ראשונה, ואין חומה שנייה, ואין אנטוניה, ואין מצדה, ואין שפע של ידע שיש לנו היום על המרד הגדול, שעם המעט שהגמרא כתבה, והכמעט כלום שהרומאים כתבו, אין לנו על זה מידע.
או כתבו ולא השתמר, כן? אבל בסוף, בסוף, הוא אומר, יובילני בנתיבות יודפת, יוליכני אל פסגת המצדה, ובתיקי ספריו של יוספוס, כן? ואז משפט המחץ. ואז, כשאני בא לגזור את גזר דינו, כשאני אומר, בוא נע, בוגד הזה, או משהו כזה, המשפט סיכום שלו זה, ואז, כן, ואז, נו, אני מחפש את העניין הדיוקות שלו, גזר הדין נדחה למועד מאוחר יותר. ככה הוא מסיים. זאת אומרת, מי אנחנו? אנחנו יכולים לשפוט את יוספוס, אנחנו יודעים להגיד מה קרה, מה היה, אנחנו יודעים רק שבסופו של דבר הוא השאיר לנו הרבה מאוד מסיפורי המרד הגדול בכתביו, נספר אותם עם ביקורת קלה כזו או אחרת, בסופו של דבר זה קרה כאן, ואני טיילתי כאן שנה שעברה עם מוטי אביאם, החוקר של יודפת, אחד החוקרים, לפניו היה עוד כמה עונות חפירה, אבל החפירות המשמעותיות של יודפת היו עם מוטי אביאם, כשלמדתי במכללת כנרת, טיילנו כאן, ופשוט זה כיף ללכת למקום עם האדם שחפר אותו, ולראות את כל הממצאים בשטח. אז כשתגיעו ליודפת, אם לא הייתם, א', בואו בספטמבר, פריחה מטורפת של חצבים, עכשיו זה העיריות, עוד מעט יגיעו כל האחד שנתיים הנוספים, אבל בספטמבר יש פה פריחה אדירה, ממש, חוויה מטורפת, כל המורדות חצבים, אתם רואים את כל העלים. אנחנו נלך לכיוון אל המצור ולאחד מבורות המים ונרד למטה, אבל אם הולכים לצד הזה, יש לכם רוב המגורים קטן עם מקווה ועוד כמה מבנים, טיפה מתחתיו יש שני עצים ככה על המצוק, יש שביל שהולך אליהם, יש שם מערת בית בד נחמדה, ואם אתם יורדים מכאן ולא עושים את המעגלי הקצר אלא את המעגלי הארוך, שם בהמשך יש מה שנקרא מחבואה, לא מחבוא, מחבואה עם ה' בסוף, שזה אחד מהמקומות שבו הסתתרו אחרוני יודפת, כן? יש שם ממש מערכת מסתור כזו בכמה קומות, כאילו בשני מפלטים כאלה. בהמשך יש איזשהו בור סיד נחמד, ובגדול זה הסיפור, לא חסר כאן בורות מים, יש פה שפע של בורות מים, כל אחד מהם אפשר להיכנס ולבקר, כמעט כולם. זהו, הלוואי ויכולנו להמשיך עם יודפת, כי היא בהחלט מרתקת, אבל אנחנו צריכים להמשיך. אנחנו נבחר בדרך הקצרה, אנחנו הולכים מכאן, דרך אל המצור, בור מים, נפגשים בחניון למטה, ושועטים אל עבר הר קנה. שועטים תחתון, זה הר כמון, שגובהו סביב ה-600. זה 598 או 604. אנחנו אוהבים להגיד שהר כמון 604, והר כמון 1208, בדיוק פי 2. למיטב זיכרוני זה 598. איפה הר קנה? קנה. 560. איפה הוא? פה. זה קנה או כמון? לא, אתה הר קנה. ואם היית מקשיב או שומע, ככל שלא שמעת, אז הפסגות של הגליל התחתון הן נוטות ל-600. שיאי הגובה של הגליל התחתון הם בין 550 ל-600, כששיא הגובה הוא הר כמון, כמעט 600. הר תבור קרוב ל-600, הר חזון, הר קנה, רכס עצמון, הר עצמון, כולם על ה-550 בצפונה, שהם הפסגות של הגליל התחתון. הרכס הזה, רכס יוטבת, הוא בעצם הרכס שעליו אנחנו עלינו אתמול, ונרד ממנו היום. נגיע בעזרת השם אינשאללה לאילבון. תגיד לי, קנה זה... קנה זה קוף נון ה' משמר את... ההר קנה הוא על שם חורבת קנה, שהיא על שם משמרת הכהנים קנה. אל קנה. שנמצאת איפה ש... שנמצאת בחורבת קנה. נכון, אבל... רגע, רגע. כפר קנה, כפר קנה, זה נדידה של השם. שנה זה מול בית רימון שם. שלא הייתה איפה שהיום כפר קנה, אלא איפה שהיום חורבת קנה, בסוף נחל יודפת לכיוון בקעת בית רימון. כשגמרנו לרדת את כל הירידה מהר עצמון, ובאנו את התחלנו לטפס לתל יודפת, אם אתה הולך עם השביל, סימון שבילים בתוך הרומא, אתה נופל על חורבת קנה. בואו נסתכל רגע, בואו נעצור רגע את מה? 560. בואו נסתכל עכשיו על המשך רכס יודפת. ההר הגבוה מימיננו זה הר האחים.
זה לא, ימין ימין חזק, ימין חזק, כן. הפצוע. כן, זה הרעכים. ממנו יש ירידה משמעותית, שאתם רואים רק חלק ממנה. לעוקף שמחבר בין הרעכים לבין הרכס שעליו יושבות יחד, יושבים יחד, הררית והאבטליון, אם נדייק עד אבטליון, יחד קטנטן והררית בשיא הגובה. אתם רואים פה את ההרחבה של אבטליון, ועוד יותר למעלה בקושי רואים את הררית, בסדר? סליחה, אבטליון מימין רואים ממש בקצה של הר האחים מגמה מאחור, ושם זה ההרחבה של יחד והררית שהיא די ביחד היום. הלאה, הכפרים הגדולים במרחב, מתחתנו זה ערבה, אל תגידו ערבה, ערבה, מה? כפרים או ערים? מועצות מקומיות סלש ערים, אבל כפרים כי הם כפרים, הם יגידו לעצמם שהם גרים בכפר, גם אם יגורו בעיר של 80 אלף נפש, הם כפר. ערבה, מאחוריו דיר חנה, משמאלו מטפס מרר, כשמרר מגיע על השיפולים של הר חזון. בין הר חזון לבין ההר הבא, שהוא הר כמון, זורם נחל צלמון. בסדר? ואז עולים להר כמון, שם זה כמון, מכמנים, כמנה, כל האזור הזה, כל הרכס הזה, שהוא חלק לא מרכס יושבת כמובן, אלא מרכס השגור. בסדר? ומגמה מאחור, אנחנו כבר בגליל העליון שעליו דיברנו. לא נעבור שוב הכל, כמו שבו היישובים. מעיין, מה זה היישוב היהודי? היישוב היהודי שנמצא בקצה של סכנין, בקצה של הרבי. מעלה צביעה. יפה. מעלה צביעה הוא השמאלי, ומימין אתה רואה קצה של יישוב נוסף, שזה לוטם. צביעה ולוטם, מאחורי צביעה אתה רואה בעמק עוד איזשהו כפר, זה הקצה של סלאמה. נכון. ואתם רואים מימין מעולה, מימין הסלאמה. את המפתח של נחל צלמון, שמפריד בין כמון לצלמון. מסלול יפה, סמנו לעצמכם, כמון צלמון. מתחילים בכניסה לישוב כמון, יש מצמית מטריפה בכמון, יורדים לנחל כמון, יש שם מעיין יפה עם סלמנדרות, יפות, ויורדים משם לצלמון. הלאה. אז זה אמרנו רכס מכמנים, או רכס שגור, כרמיאל, מאחורי כרמיאל כבר דיברנו לא מעט, הנה, שוב סוגר מעגל ממקום אחר, מכון לשם. של רפאל, כל המרחב הגדול הזה. אחורי הרב, מאחורי סכנין, אתם רואים יישוב קטנטן, קוראים לו רשבל, קיבוץ קטן וכושל, ומעליו יש יישוב קצת יותר גדול שקוראים לו אשחר. לכו מאשחר שמאלה, מגמה מאחורי אשחר, כלומר בין אשחר לכרמיאל, זורם הנחל המרכזי פה במרחב, והוא נחל חילזון. נחל חילזון למעשה. איפה הוא זורם? מתחת לאשחר? הוא זורם בין אשחר לכרמיאל. לצורך העניין, סכנין מצד אחד, ערבה ודיר חנה מצד שני, זורמים לבקעת סכנין. הניקוד של בקעת סכנין הוא בין כרמיאל לבין אשחר. תסתכלו שמתחת לשכונות המערביות של כרמיאל יש ירידה מאוד משמעותית אל תוך הפיק של נחל. הפיק הנחל הזה זורם בתוכו נחל חילזון, ותשימו לב שהחילזון לא זורם, בסוף הוא לא זורם בין כרמיאל לבין צורית גילון, אלא בין צורית גילון לבין הרכס הזה, שהוא כבר הקצה מבחינתנו של רכס יוטבת. רכס יוטבת למעשה כמעט, הנחל זורם בין צורית גילון, שרואים שם באופק שהוא לא הגליל העליון, אלא מגמה לפני, לבין האזור הזה של יעד ולשם וקורנית ולא קורנית, סליחה, רקפת בעצמון, זורם שם נחל חילזון ויוצא ומתחבר בסוף לנחל נעמן שלנו, בסדר? נחל נעמן הוא הנחל שמנקס את חילזון, אבל הנחל הגדול במרחב זה כמובן חילזון. כל מה שיורד פה במרחב זורם לחילזון, מה שיורד בגליל העליון זורם לבקעת בית כרם, שזורם לנחל שגור, קניון בית כרם, ממנו גם כן לחילזון בסוף ולנעמן. לכן זה אגן ניקוז מאוד מאוד גדול. איפה אילבון? זהו. מה הכיוון שלנו? איפה אילבון? אתה לא רואה את אילבון? אילבון נמצאת מעבר להררית, שם מתחילה הירידה לכיוון אילבון. אנחנו הולכים כל... עמק בית נתפה.
רוצה כפפה ליד? מאגר של צומת אורחות. הוא בטוח מתאים לעוגיות. עוגיות מעולה.